האור הזה? אתה לא יודע שאנחנו במלחמה? סך הכל מנסה להראות לילדים האלה את המושבים שלהם ברכבת הארורה. זה לא מעניין את מדיניות ההחשכה. אם היטלר יראה את הפנס הזה, הוא יפוצץ את כולנו לחתיכות. תפחיד לי את הילדים. אנחנו לא מפחדים מהיטלר. לונדון מופגזת, אז אנחנו נוסעים לכפר. שמותיכם? פיטר. סוזן. אדמונד. לוסי. ושם המשפחה שלנו פבנסי. הרכבת יוצאת לדרך. שמרו על עצמכם, ילדים. הם הפליטים הצעירים. אנחנו בני משפחת פבנסי הצעירים. כמה נחמד. פנקסי זיהוי בבקשה. אחד, שניים, שלושה, ארבעה. טוב, אני מניחה שנמצא לכם חדר. כמובן שנמצא להם חדר. אפילו שניים. בואו ונראה. אתה ודאי פיטר וסוזן. אדגר? אדמונד. התנצלותי הכנה, אדמונד. ואת ודאי לוסי, הקטנה והמקסימה. רק לוסי, אדוני. אני פרופסור קירק. זהו ביתי. זאת סוכנת הבית שלי, גברת מקריידי, מומלץ לשמוע בקולה, בדרך כלל. ואלה המשרתות, אייבי, מרגרט ובטי. אני מאחל לכם שהות נעימה ומרגשת. תודה רבה, אדוני. אני צריך לחזור לעבודה, אז שיהיה לכם לילה טוב. לילה טוב, אדוני. מכאן, ילדים. הגבירות הצעירות תישענה כאן. והאדונים הצעירים. מעבר לדלת, תמצאו כל מה שנחוץ מתחת למיטות. לילה טוב וחלומות פז. לילה טוב. יש לנו חתיכת מזל, תהיו בטוחים. הפרופסור ירשה לנו לעשות מה שאנחנו רוצים. הוא איש זקן וחביב. אוי, אל תתחילי. מה? אל תדברי ככה. איך ככה? ככה, ככה, כמו אמא. זמן ללכת לישון, אדגר. לכי לישון עד בעצמך, סוזן. הבית הזה מזכיר לי מבוך בלונה פארק. רק בקומה הזאת כמעט הלכתי לאיבוד. מה זה הקול הזה? זה רק ציפור. תינוקת. בסדר, זה קצת מפחיד. טוב, אני הולך לישון. נבדוק את השטח מחר בבוקר. ראיתם את הערים בדרך הנה? ואת היערות? יש סיכוי שיש כאן נשרים. ואיילים. ושואלים. וארנבים. ואם לא נלך לישון, תכף יהיו פה גם דרקונים ונחשים. מה? לילה טוב, בנות. ליל מנוחה וחלום. אין מנוחה וחלום. אדמונד! בוקר טוב, גבירותיי. בוקר טוב, פרופסור. איזה יופי של גשם. לעבודה, גבירותיי. צריך לוודא שהאורחים הצעירים שלנו נהנים מן השהות שלהם באחוזה. אם הם יתנהגו כמו שצריך, אין ספק שיהנו, פרופסור. כמובן, מקריידי, כמובן. גשם, איך לא? גשם, אנחנו תקועים באמצע שום מקום. 10 מייל מתחנת הרכבת ו3 מחנות הממתקים הקרובה. תפסיק להתלונן, אדמונד. אני מתערבת איתך שתוך שעה יתבהר. די, חוץ מזה, מה רע לנו כאן? יש לנו רדיו והמון ספרים. אני מעדיף לסייר קצת בבית. בטוח יש מה לראות. בואו. תרשו לי להראות לכם את הדרך. כשגברת מקריידי מציגה את הבית בפני מבקרים, היא תמיד מתחילה בציור הזה. אז בואו נתחיל ממנו גם אנחנו. מי שני הילדים האלה שרוכבים על הסוס עם הכנפיים? אני וחברתי הטובה פולי, לפני לא מעט שנים.
אתם מרחפים מעל נוף יפהפה. איזו ארץ זו? וואה. כבר 10:16 דקות. אני חייב לחזור לעבודה. במה אתה עוסק, אדוני? אני עוסק בניסים ונפלאות. אתם מוזמנים להמשיך לסייר בבית בעצמכם. נתראה בארוחת הצהריים. הוא נעלם. וואו. תראו את השריון הזה, איזה גודל. זה שריון של אביר. החדר שם מכוסה כולו שטיח ירוק. גם הקירות והתקרה. ובפינה עומד נבל גדול. שמנגן בלי שאף אחד יפרוט עליו. זה רק הרוח. יש שם בטח איזה חלון שבור או משהו. בואו נעלה במדרגות האלה. חדר שמוביל לחדר, שמוביל לעוד חדר. וכולם מלאים בספרים. בעיקר ספרים עתיקים. תראו, סוד הגן הנעלם. אי המדמון. יודע, מסילה. מסביב לעולם ב-80 יום. בואו נעלה עוד קומה. סתם חדר קטן ומוזר. הוא ריק. רק ארון הבגדים הזה. וזהו. יש זבוב מרוך על החלון. קדימה, בואו נמשיך. נו בואו, אדמונד. הוא בטח נעול. המון כדורי נפתלין ומעילי פרווה. מעילי פרווה ארוכים. תשאירי את הדלת פתוחה. יהיה מאוד טיפשי לסגור את עצמך בארון שאת לא מכירה. וואו, איזה חושך. מה זה, הארון הזה ענקי, הוא לא נגמר. ומה זה חורק לי מתחת לרגליים? זה קר מאוד. ורח מאוד. וואו! שלג! מוזר מאוד! אני עדיין יכולה לראות את החדר מעבר לארון. שם יום, כאן לילה. טוב, אני תמיד יכולה לרוץ חזרה אם משהו ישתבש. אלך אל הפנס. שישמור אותי העץ. ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. סלחי לי, אני לא רוצה לחטט, אבל את, אם אני לא טועה, בת חווה, נכון? אני לוסי. כן, אבל תסלחי לי, את מה שנקרא ילדה? כמובן שאני ילדה. אז את בעצם יצור אנושי. כמובן שאני יצור אנושי. רק כדי להיות בטוח, רק כדי להיות בטוח. תסלחי לי פשוט... כמה טיפשי מצידי, אני פשוט אף פעם לא ראיתי בן אדם או בת חווה. נעים לי מאוד. כבר הרבה מאוד זמן שאנחנו לא ראינו כאן בן אדם או בת חווה. נעים מאוד, נעים מאוד. הרשי לי להציג את עצמי, אני טומנוס. נעים מאוד להכיר, מר טומנוס. הרשי לי לשאול אותך, הילדה לוסי בת חווה, איך הגעת לנרניה? נרניה? כל השטח שמשתרע בין הפנס הזה ועד לטירה הגדולה שבקייר פרוול הוא נרניה. נרניה. ואת? את מגיעה אלינו מיערות הפרא שבמערב? לא, אני הגעתי מארון הבגדים שבחדר הריק. אך,
אם הייתי מקשיב קצת יותר בשיעורי גיאוגרפיה כשהייתי פאון קטן, יכולתי לדעת כל מה שצריך על הארצות הרחוקות האלה. אבל עכשיו מאוחר מדי. אבל זאת בכלל לא ארץ רחוקה. שם קיץ עכשיו. כאן בנרני החורף. כן. כאן תמיד חורף. ואנחנו שנינו נתקרר אם נמשיך לעמוד ולפטפט כאן בשלג. בת חווה יקרה, שהגיעה אלינו מארץ חדרק, מן העירון בגדים שטופת השמש. את תרצי לשתות איתי כוס תה. תודה לך, אבל אני באמת צריכה לחזור. זה ממש כאן מעבר לפינה. יש חמה ונעימה בוערת באח, על השולחן מחכים לחם קלוי ועוגה. עוגה? טוב, אבל אני לא יכולה להישאר הרבה זמן. תוהי לי בטובך לאחוז בזרועי בת חווה. יפה. ועכשיו, לדרך. ברוכה הבאה לביתי הצנוע. את שבילך בנוח? אני אדאג לנו לתה. כשאני נכנסת לבית חדש, אני קודם כל מסתכלת בספרים. בואו נראה. עולמן של הנימפות. מיומנו של חד קרן, האדם אמת או אגדה. וואו, אין לנו אף אחד מהספרים האלה בבית. בת חווה, הארוחה מוכנה. אני לא יודע מה את אוהבת, אז יש כאן מהכל. יש לנו כאן ביצים קשות. סרדינים על לחם קלוי, לחם קלוי עם ריבה ולחם קלוי עם דבש, ולקינוח הוא גם מצופה אבקת סוכר. אני מקווה שזה יספיק. זה יספיק? אז תספר לי איך זה לחיות בנרניה. פעם לאור ירח, בנות יער יצאו במחולות. בנות ים פרטו על כלי מיתר. היו ימים, היו לילות. פעם זרחה לשמש מוזהבת על עמק ירוק. מבין עצים עמוסי פירות נשמעו קולות שירה וצחוק. זיכרון רחוק של עבר מתוק שדבר ממנו לא נותר. זיכרון אהוב שחלף בלי שוב ומאז חשוך וקר. מאז חשוך וקר, חורף שאינו נגמר. פעם ידענו אושר כל בוקר כששחר עלה. רדפנו יחד אייל לבן אשר הגשים כל משאלה. זיכרון רחוק של עבר מתוק שדבר ממנו לא נותר. זיכרון אהוב שחלף בלי שוב ומאז חשוך וקר. מאז חשוך וקר, חורף שאינו נגמר. תודה רבה על הארוחה, מר טומנוס, אבל אני חוששת שדואגים לי, ואני באמת מוכרחה לחזור הביתה. עכשיו מאוחר מדי. מה? מר טומנוס, מה קרה? אתה לא מרגיש טוב?
מרטונוס, למה אתה בוכה? מרטונוס, תתבייש לך, באמת פאון בגילך. אני הפאון הכי מרושע שידע העולם. למה? מה עשית? אבא שלי, הוא היה כל כך מתבייש בי. הוא בשום אופן לא היה מוכן לשרת את המכשפה הלבנה. מכשפה הלבנה? היא זו שהטילה את הכישוף הנורא על נרניה. בגללה החורף בנרניה אינו נגמר. החורף תמיד כאן, אבל חג המולד אף פעם לא מגיע. איך בדיוק אתה משרת אותה? אני החוטף שלה. תסתכלי עליי, בת חווה. היית מאמינה שאני פאון כזה שיזמין אליו הביתה לתה ילדה תמימה שהוא פגש רק כדי למסור אותה לידיה של המכשפה הלבנה? לא, אתה לא היית עושה דבר כזה. אבל זה מה שעשיתי. אם ככה, זה באמת מאוד לא טוב. אבל אני בטוחה שאתה מצטער ושאתה לא תעשה את זה שוב. את לא מבינה? זה לא משהו שעשיתי. זה משהו שאני עושה ממש עכשיו. למה אתה מתכוון? המכשפה הלבנה אמרה לי שאם אי פעם אפגוש ביער בין אדם או בת חווה, עליי לתפוס אותו ולמסור אותו לידיה. ואת היית הראשונה שפגשתי, אז העמדתי פנים שאני חבר שלך והזמנתי אותך לתה. אבל כל הזמן הזה חיכיתי שתרדמי כדי שאוכל להודיע לה שאת כאן. אבל אתה לא תודיע לה, נכון מרטונוס? אם אני לא אודיע לה, היא תגלה בעצמה. ואז היא תצווה לנסר לי את הזנב ולחתוך לי את הקרניים ולמרוט לי את הזקן שערה שערה. מרטונוס! ואז היא תניף את מטה הקסמים שלה ותהפוך אותי לאבן. ואני אשאר פסל של פאון עד ליום שבו ישבו ארבעה מלאכים על ארבעה כיסאות המלוכה העריקים שבקייר פרוול. מרטונוס! אם היום הזה בכלל יגיע. מרטונוס! אני מאוד מצטערת, אבל... בבקשה, תן לי ללכת הביתה. עד היום הזה לא ידעתי מה זה בני אדם. אבל עכשיו שפגשתי אותך, אני לא יכול למסור אותך לידי המכשפה. אם אלווה אותך אל הפנס, תוכלי למצוא את הדרך חזרה לרון בגדים שבחדר, רק? אני חושבת שכן. נעשה את זה בשקט. היער שורץ מרגלים שלה. אפילו חלק מהעצים עברו לצד שלה. תוכלי למצוא מכאן את הדרך חזרה הביתה, בת חווה. כן, הנה ארון הבגדים. אז מהרי הביתה, מהר ככל האפשר, מהר. ותוכלי אי פעם לסלוח לי. אני כבר סולחת. אני מקווה שלא תסתבך בצרות גדולות מדי בגללי. היי, שלום, בת חווה. אוכל לשמור את הממחתה למזכרת. בטח. שלום, מרטונוס. על מה את מדברת, לוסי? מה? לא דאגתם לי? מה, התחבט לנו? התחבט ואף אחד לא שם לב שנעלם? אחד, שתיים, שלוש, לוסי. בפעם הבאה תצטרכי להתחבט קצת יותר זמן אם את רוצה שיחפשו אותך. אבל אני לא הייתי כאן שעות על גבי שעות. לאחותינו כאן חסרים כמה ברגים. למה את מתכוונת, לוסי? למה שאמרתי. מיד אחרי ארוחת הבוקר נכנסתי לתוך ארון הבגדים ולא הייתי כאן כמה שעות טובות. הזמינו אותי לתה וכל מיני דברים קרו לי. אל תדברי שטויות, לוסי. יצאנו מהחדר רק לפני כמה דקות. את סתם ממציאה סיפור בשביל הכיף, נכון, לוסי? לא, אני לא. זה ארון בגדים מחושף. יש בתוכו יער, ויורד שם שלג, ויש שם פאון ומכשפה. וקוראים למקום נרניה. נרניה? בואו, תראו בעצמכם. נו, בואו, תראו! למה לא? בבקשה, תסתכלו בעצמכם. ארון בגדים רגיל.
לא יותר, לא פחות. 100% עץ. כמו הראש של לוסי. מתיחה לא רעה, לוסי. הצלחת לעבוד על כולנו. אבל זאת לא מתיחה. באמת, באמת שלא. לפני רגע זה היה אחרת לגמרי. ברצינות, לוסי, מספיק עם זה. האמנו לך לרגע, עכשיו די. קדימה, בואו למטה. כשדות היא שרה על קשת, על מפגש בעוצים קוסם, או קרוזו על אי ועל ששת, לעגו לו אמרו הוא חולם. בעקבות ארנב מיירה ליסה, והגיע לארץ פלאות, אז מדוע לי כולם אומרים זה לא יכול להיות. ואולי אני חולמת, ואולי זו שטות, אם זה חלום כבר לא יודעת, לא יודעת מהי מציאות. הם אומרים את מדמיינת, אין להם שום זכות. אם זה חלום כבר לא יודעת, לא יודעת מהי מציאות. בלונדון מפחיד כאן רגוע, כה שקט ונעים הוא הכפר. מבלים פה מבוקר עד ערב, מטפסים על גבעות ושוחים בנהר. אך במקום להיות מאושרת ובחוץ כל היום לשחק, אומרים שאני משקרת, אז נשארתי לי כאן לבד בחדר הריק. ואולי אני חולמת, ואולי זו שטות, אם זה חלום כבר לא יודעת, לא יודעת מהי מציאות. הם אומרים את מדמיינת, אין כזה מקום. תשעים ושתיים, תשעים ושלוש, תשעים וארבע, תשעים וחמש, תשעים ושש, תשעים ושבע, תשעים ושמונה. וואו. לוסי? לוסי, גם אני כאן. בואי הנה ונשלים. לוסי! בטח כמו כל הבנות. יושבת לה באיזה פינה עם פרצוף חמוד ולא מוכנה לקבל התנצלות. לוסי! לוסי, בואי הנה מיד! לוסי, זה אני! ומה לעזאזל אתה? אני קוראים לי אדמונד. ככה לימדו אותך לפנות למלכה? אבקש את סליחתך, עוד מעלתה, לא ידעתי. הוא לא ידע. לא ידע מי היא מלכת נרניה. נרניה? אתה עוד תגלה. אני חוזרת על השאלה שלי, מה אתה? בבקשה, עוד מעלתך. אני עדיין תלמיד, אבל עכשיו חופש. אבל מה אתה? גמד מגודל שקיצצו לו את הזקן? לא, עוד מעלתך. אף פעם לא היה לי זקן, אני עוד ילד. ילד. ילד.
אז אתה בן אנוש. אני רואה שמה שלא תהיה אתה אידיוט לא קטן. ענה לי מיד, האם אתה יצור אנושי? כן, עוד מעלתך. ועכשיו תואי לגלות לי איך נכנסת לתחומי הממלכה שלי. בבקשה, עוד מעלתך. הגעתי הנה דרך ארון בגדים. ארון בגדים? למה אתה מתכוון? אני פתחתי דלת ופשוט מצאתי את עצמי כאן, עוד מעלתך. דלת! מעולמם של בני האדם. שמעתי על דברים כאלה, זה עלול להרוס הכל. אבל הוא לבד כאן, לא תהיה בעיה להתמודד איתו. ילד אומלל שלי, אתה קופה מקור. בוא ושב כאן על המסחלת. תתכסה בגלימה שלי ונשוחח מעט. היי, די! וואו, תודה. בן של אדם, מה אתה הכי אוהב לאכול? המאכל האהוב עליי הוא קרם קרמל, עוד מעלתך. וואו. תודה. קרם קרמל. בחיים לא טעמתי דבר כזה. בן של אדם, אתה חי לבד בעולם שלך? לא. יש לי אח אחד ושתי אחיות. אחת מהן כבר ביקרה בנרניה. היא אמרה שהיא פגשה פאון או משהו כזה. האם כל האנשים בעולם שלך יודעים על נרניה? לא, לא, רק אני, אחי והאחיות שלי. אז אתם רק ארבעה, רק שני בני אדם ושתי בנות חווה, זה הכל. זה הכל? קרם קרמל, קרם קרמל, בוקר וערב יומם וליל. רק שני בני אדם ושתי בנות חווה, לא פחות, לא יותר. כן. קרם קרמל, קרם קרמל, התיאבון רק הולך וגדל. עוד מעלתה זוכרת את הנבואה העתיקה? ביום שבו ישב אדם על כס מלכות נישא ברם, הרי שהיה חלוף מן העולם. מספיק! אני מתאבת את הנבואה הזאת. אדאג להחליף אותה באחת משלי. אחד נפל ברשת, גרמפסקין. בקרוב נתפוס את כל הארבעה. בן של אדם, אשמח מאוד לפגוש את אחיך ואת שתי האחיות שלך. תביא אותם לבקר אותי. אני אשתדל. כי אם תביא אותם אליי הביתה, אוכל לתת לך עוד הרבה קרם קרמל. כן? אז למה שלא נלך לשם עכשיו? הבית שלי הוא מקום נפלא. אז למה שלא נלך לשם עכשיו? יש בו חדרים שלמים מלאים קרם קרמל. חדרים שלמים מלאים קרם קרמל? אין לי ילדים משלי. והייתי רוצה ילד נחמד שאוכל לגדל כנסיך. הוא יהיה מלך נרניה, אחריי. הנסיך הקטן שלי יחבוש כתר זהב ויזלול קרם קרמל כל היום. אדמונד. מה? אין ספק שאתה הנער היפה והפיקח ביותר שפגשתי. אשמח מאוד להפוך אותך לנסיך נרניה יום אחד, כשתביא את האחרים לפגוש אותי. למה לא עכשיו? קודם אני צריכה לפגוש את אחיך ואת שתי האחיות שלך. חזור עכשיו לעולם שלך ובוא לבקר אותי ביום אחר, איתם. אתה מבין? אין טעם לחזור בלעדיהם. אין טעם! אבל אני לא יודע את הדרך חזרה הביתה. מעבר לפנס תמצא את הדרך חזרה הביתה. בפעם הבאה שתחזור לנרניה, חצה את היער עד שתגיע לבית שלי. אבל תזכור, אכעס מאוד אם תבוא לבד. היא תכעס מאוד! עושה כמיטב יכולתי, עוד מעלתך. ואגב,
אין שום צורך שתזכיר אותי כשתפגוש אותם. ייתכן שהפאונה הוא סיפר לך אותך עליי כל מיני סיפורים איומים. סיפורים איומים. פאונים? מספרים הרבה שטויות. בבקשה, עוד מעלתך, אני יכול לקבל עוד קצת קרם קרמל לדרך? לא. אתה תצטרך לחכות לפעם הבאה. קדימה! לדרך! בפעם הבאה! בפעם הבאה! ואל תשכח לחזור בקרוב! התראות! אדמונד? לוסי, זאת את. אדמונד, גם אתה הגעת הנה. אדמונד, זה לא מדהים? טוב, בסדר, את צדקת. נו, זה באמת ארון קסמים. אני מוכן אפילו לבקש סליחה אם את רוצה. אבל איפה היית? לוסי, אני חיפשתי אותך בכל מקום. אני אכלתי שוב צהריים ממר טומנוס. המכשפה הלבנה בכלל לא הנישה אותו על זה שנתן לי ללכת קודם. המכשפה הלבנה? מי זאת? היא קוראת לעצמה מלכת נרניה. אבל אין לה שום זכות להיות מלכה של שום דבר. כל היצורים בנרניה שונאים אותה. היא הופכת יצורים חיים לפסלים, והיא הטילה כישוף נורא שבגללו תמיד תמיד חורף בנרניה, אבל חג המולד אף פעם לא מגיע. מי סיפר לך את כל הדברים האלה? מר טומנוס, הפאון. פאונים מספרים הרבה שטויות. מי אמר? זה ידוע. טוב, הרגליים שלי קפואות, בואי נחזור הביתה. אדמונד, אני כל כך שמחה שגם אתה ראית את נרניה. אוי. מה קרה? אתה לא מרגיש טוב? יש לי בחילה. טוב, זה משהו, בטח משהו שאכלת. בוא, בוא נמצא את האחרים, יש לנו המון מה לספר להם. תציפו את זה. 99, 100. כל העומד בפניי ומצדדיי, הוא העומד. אני רואה אותך, פיטר. 1, 2, 3, פיטר. פיטר, סוזן, הכל אמת. יש באמת ארץ אחרת בצד השני של אהרון, וגם אדמונד היה שם. אדמונד, תספר להם. נו, אז על מה כל המהומה, אדמונד? ספר לנו, אדמונד. כן, אני ולוסי שיחקנו קצת יחד, והעמדנו פנים שכל הסיפור שלה על ארץ רחוקה בתוך ארון בגדים הוא אמיתי. בשביל הכיף, אתם יודעים. אדמונד. אבל בעצם זה לא נכון, אין שם כלום. נרניה לא קיימת. לוסי! שוב היא נעלבת ושוב היא בורחת. זה מה שהכי מעצבן בילדים קטנים, הם תמיד... סתום את הפה! היית מגיל אליה מהרגע שהתחילה עם השטות הזאת של ארון הבגדים, ועכשיו אתה עוד הולך ומשחק איתה משחקים? אבל זה הכל שטויות. ברור שזה שטויות, זאת בדיוק הנקודה. לוסי הייתה לגמרי בסדר כשעזבנו את הבית. אבל מאז שאנחנו כאן, או שמשהו לא בסדר אצלה בראש, או שהיא הופכת להיות שקרנית איומה. אבל אתה ממש לא עוזר לה בזה, שיום אחד אתה צוחק עליה, ויום אחר כך אתה מעודד אותה להמשיך עם הקשקוש הזה. אני רק חשבתי אתה לא חשבת כלום, אתה סתם, עושה דווקא. אדמונד, אם לא היית אח שלי, אני אומר לך... פיטר, תפסיקו עם זה, זה שתתחילו לריב עכשיו לא יפתור שום דבר. סוזן, אני רק רציתי... היי, שמענו מספיק. קדימה, בואו נלך לחפש אותה. לוסי, לא אכפת לי מה אתם חושבים. אני יודעת שפגשתי פאון בנרניה, וחבל מאוד שלא נשארתי שם, כי אתם האחים הכי מגעילים בעולם. טוב, משהו מאוד לא בסדר איתה. כן, אני אף פעם לא ראיתי אותה ככה. אולי כדאי שנספר לפרופסור, אם הוא יחשוב שמשהו לא בסדר איתה, הוא יכתוב לאבא. כן, ילדים. אני לרשותכם. זה בקשר ללוסי. אנחנו חושבים שהיא חולה.
כן, זאת אומרת, לא באמת חולה, אבל משהו מאוד לא בסדר אצלה, או שהיא מאוד מאוד מבולבלת. היא סיפרה לנו שהיא נכנסה לתוך ארון הבגדים שבחדר למעלה ומצאה את עצמה בארץ מושלגת בשם נרניה. ושם היא פגשה פאון שהזמין אותה לקוס תה. טוב, בהתחלה חשבנו שהיא סתם ממציאה סיפור בשביל הכיף, אבל היא עדיין מתעקשת שזאת אמת. כן, עכשיו היא טוענת שהיא ביקרה שם שוב, הפעם עם אדמונד. וכמובן שאדמונד אומר שזה היה רק משחק. כן, אי אפשר להיכנס לתוך ארון בגדים ולמצוא את עצמך בתוך איזו ארץ פלאות. ואיך אתם יודעים שמה שסיפרה אחותכם אינו אמת? לא ייתכן שזאת אמת, אדוני. כל הסיפור הזה על קוס טיים, פאון. להאשים מישהו בשקר, מישהו שתמיד צמחתם עליו, זאת האשמה רצינית מאוד. אולי זה לא שקר, אדוני. אולי משהו באמת לא בסדר עם לוסי. את מתכוונת לשיגעון? מספיק להסתכל אליה או לשוחח איתה כדי להבין שהיא לא משוגעת. אז למה אתה מתכוון, אדוני? ישנן בדיוק שלוש אפשרויות. או שאחותכם משקרת, או שהיא משוגעת, או שהיא דוברת אמת. אתם יודעים שהיא לא שקרנית, ברור לגמרי שהיא לא משוגעת, לכן לא נותר לנו אלא להניח שהיא דוברת אמת. אבל אם המקום הזה אמיתי, איך זה שלא כל אחד מגיע אליו כשהוא נכנס לארון הבגדים? כשאנחנו נכנסנו פנימה, לא היה שם כלום. מה זה קשור? כי אם משהו אמיתי, אדוני, אז הוא קיים כל הזמן. אה, באמת? מי אמר? אדוני, ללוסי לא היה זמן ללכת לשום מקום. עברה אולי דקה מהרגע שיצאנו מהחדר, אבל היא דיברה כאילו היא לא הייתה כאן שעות. בדיוק בגלל זה הסיפור שלה נשמע להאמין כל כך. כי אם בבית הזה באמת קיימת דלת שמובילה לעולם אחר, אני לא אופתע אם לעולם האחר הזה יש גם זמן משלו. כך שלא משנה כמה זמן תימצא בו, לא תהיה לזה שום השפעה על העולם שלנו? בדיוק. אתה מתכוון לומר שיכול להיות שישנם עולמות אחרים, ממש כאן מעבר לפינה? זה בהחלט מתקבל על הדעת. אז מה אנחנו אמורים לעשות? ישנה אפשרות שאף אחד מכם לא העלה, והיא בהחלט שווה בדיקה. והיא? שכל אחד יתעסק בעניינים שלו. מוזר מאוד, אבל בימים האחרונים כולם הרבה יותר נחמדים אליי. לוסי אלמתי הצעירה, אני עורכת היום סיור ברחבי האחוזה לקבוצת מבקרים. את חושבת שאת ושאר המפלצות הקטנות תוכלו להיעלם לאיזשהו מקום עד שאסיים? אל תדאגי, אנחנו נהיה שקטים כמו גופות. נהדר. עכשיו מהר, האוטובוס כבר כאן. פיטר! סוזן אדמונד! פלישת תיירים! פלישת תיירים! הם באים! עדר של פילים משעממים! בואו, בואו! מכאן, מכאן! בואו! נתחיל את הסיור שלנו ביצירה הנאה הזו. פרי מכחולו של דמיין. מי הילדים על הסוס המכונף? הילדים, כמו גם סוס הפלא, הם פרי דמיונו הקודח של האומה. והנוף היפהפה שמעליו הם מרחפים, איזו ארץ זו? זאת קרוב לוודאי סקוטלנד. אנחנו חייבים להתקדם. מיד נחצה את הטרקלין האירי. שימו לב לנבל המחושף. מהר! בואו, מכאן! מהר! כמה חדרים, כמה ספרים. קדימה! עוד למעלה! סוזן! מהר, מהר! אני רוצה שתיוקעו בדברים וזהירו אותי בבקשה. כל האזור הזה מחוץ לאופי. מהר! קדימה! שוב אנחנו בחדר הריק. הנה הם לא יעלו. הם באים! אה, מהר! מה? אין ברירה! כולם לתוך הארון! מה? נו, מהר, הם באים! בוא! עכשיו, בקרדי הזו, תזדרס כבר ותיקח לי פה את האנשים האלה. אני כולי נמחצת פה. אני נחנק מהסירחון. אלה כדורי נפתלין. אך, דוקר לי בגב! אני קופט מקור. קחו את מילי הפרווה האלה. וואי, רטוב פה. בוא נצא החוצה, הם בטח כבר הלכו. תראו, מתחיל להתבהר שם, עצים. את צודקת. אנחנו באמת מוקפים בעצים. והדבר הרטוב הזה... שלג. נראה לי שאחרי הכל נכנסנו לתוך היער של לוסי. אני מצטער שלא האמנתי לך, לוסי.
סולחת? סולחת. טוב, מה עושים עכשיו? מסיירים ביער, איזו שאלה. בואו. לא כדאי שנפנה שמאלה אם אנחנו רוצים להגיע לפנס? אוי. אז בעצם כן היית פה עם לוסי. לא, אני רק... אבל החלטת לספר לנו שהיא משקרת. לא, אדמונד, אתה חתיכת יצור דוחה. פיטר, פיטר! אם לא היית אח שלי, אני אומר לך... מספיק עם זה. מה עושים עכשיו? לוסי? תובילי את. טוב. טוב, אז קודם כל נלך לבקר את מר טומנוס. מר טומנוס הוא הפאון שסיפרתי לכם עליו. בואו, קדימה. מאז חשוב מר טומנוס! מר טומנוס! מאז חשוב אוי, לא. וקר מה קרה, מר טומנוס? לוסי, צי משם! חורף שאינו הכל הרוס נגמר הכל הרעיתים הספרים אוי ואבוי, התמונה של אבא שלו, תראו מישהו קרא אותה ואיפה מר טומנוס? אני לא יודעת. אבל תראו, יש פה פתק על הקיר. בואו נראה. הפאון טומנוס נעצר וממתין למשפט באשמת בגידה חמורה בהוד מעלתה ג'אדיס, מלכת נרניה וקיסרית האיים האבודים. כמו כן הוא מואשם בסיוע לאויבי המלכה ובהתיידדות אסורה עם בן אנוש. על החתום מוגרים. מפקד המשטרה החשאית. תחי המלכה. טוב, אני לא כל כך מחבבת את נרניה. מי זאת המלכה הזאת? היא לא מלכה אמיתית. זאת המכשפה הלבנה. היא הטילה כישוף נורא שבגללו תמיד תמיד חורף בנרניה, אבל חג המולד אף פעם לא מגיע. אני לא כל כך מחבבת את נרניה, אולי נחזור הביתה. לא, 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 אנחנו לא יכולים. מר טומנוס הסתבך בצרה בגללי. לזה הכוונה בסיוע לאויבי המלכה והתיידדות אסורה עם בן אנוש. אנחנו חייבים לנסות להציל אותו. מה אנחנו כבר יכולים לעשות? אין לנו כאן אפילו אוכל. אדמונד, אתה עדיף שתשתוק. סוזן, מה את חושבת? הלוואי ולא היינו מגיעים לפה. אבל לוסי צודקת, אנחנו מוכרחים לנסות לעזור לפאון הזה. אני מסכים. אם רק היינו יודעים לאן לקחו אותו. היי! תראו, אדום חזה. זאת הציפור הראשונה שאני רואה כאן. סליחה? סליחה, תוכל לומר לנו בבקשה לאן לקחו את טומנוס הפאון? הוא רוצה שנעקוב אחריו. למה לא? אם סיימת לכעוס ולהתנסה, אז יש לי משהו חשוב לומר שאני חושב שכדאי לך לשמוע. והוא? מאיפה לנו לדעת שהציפור הזאת טובה? מי אמר שהיא לא מובילה אותנו ישר לתוך מלכודת? בכל האגדות שקראתי, האדום החזה הוא ציפור טובה. אבל זאת לא אגדה, נכון? לא יכול להיות שהאדום החזה יהיה בצד של הרעים. אם כבר מדברים על צדדים, אז מה הצד הטוב? איך אנחנו יכולים להיות בטוחים שפאונים הם טובים והמלכה רעה? הפאון הציל את לוסי. זה מה שהוא אומר, אבל מאיפה לנו לדעת שזה נכון? האדום החזה התעופף. יופי, הלכנו לאיבוד. מה נעשה עכשיו? תראו! מה? משהו זז שם. מה זה? אני לא יודע, אבל הוא כנראה לא רוצה שיראו אותו. בואו נחזור הביתה. איך בדיוק? כמו מה זה נראה לכם? איזושהי חיה. תראו. זה בונה! מזהים לפי הפרווה. נכון, והשיניים הבולטות. מה? נדמה לי שהוא קורא לנו. שנלך אחריו? לוסי? אני חושבת שהוא בונה טוב. איך אנחנו יכולים לדעת? טוב, אנחנו לא יכולים לעמוד כאן עד שנקבע ברעב. קדימה. אחד? אנחנו ארבעה, אני בטוח שאנחנו מסוגלים להתמודד עם בונה אחד. נו, בואו. נו, בואו. לכאן! תתכופפו. תתכפצצו. תעשו את עצמכם הכי קטנים שאתם יכולים. האם אתם הבנים של אדם והבנות של חווה? אנחנו ארבעה מהם, כן. יותר בשקט. אפילו כאן אנחנו לא בטוחים. ממי אתה מפחד, מר בונה? אין כאן אף אחד חוץ מאיתנו. לעצים יש אוזניים, העצים שומעים הכל. רובם בצד שלנו, אבל יש כאלה שכבר לא עומדים לצידנו, אלא נטו לצד שלה. אלה לא יעססו להסגיר אותנו.
אם כבר מדברים על צדדים, אז מאיפה לנו לדעת שאתה מהטובים? אין לנו כוונה לפגוע, מר בונה, פשוט אתה מבין? אנחנו זרים בנרניה. אתם צודקים, אתם צודקים? הנה לכם ההוכחה. זו הממחטה שלי, זאת שנתתי למר טומנוס. נכון, ממש לפני שהוא נעצר הוא נתן לי אותה. הוא אמר שאם יקרה לו משהו, אני מוכרח למצוא אותך ולהביא אותך ל... אתם שומעים? זה אסלן. אומרים שהוא יצא לדרך, יכול להיות שהוא כבר כאן. אסלן? אסלן. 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 ששש! יותר בשקט. בואו איתי אליי הביתה לארוחה אמיתית ולשיחה טובה. זה ממש כאן. על הסכר. מעבר ליער. שם היא גרה. איזה יופי של סכר. זה שום דבר, שום דבר. יש עוד הרבה עבודה. מרת בונה! הגענו! מצאתי אותם! הבנים של אתם והבנות של חווה! סוף סוף הגעתם! מי חלם שאזכה להגיע ליום המאושר הזה? תפוחי האדמה כבר בסיר! הם תכף יהיו מוכנים, והקומקום כבר שורק! אני מניחה שמר בונה דאג לנו לדגים טריים? את מניחה נכון. אתם תוכלו לעזור לי לערוך את השולחן בזמן שאני אטפל בדגים? המחוות רותחת, אש מתלקחת, בקרוב ישכב בנחת דג בצלחת, תפורל אל חברו כבר יתרגל בחמאה מתבשל עם המקרל, רק נטבל במעט פלפל והנה זה מוכן, בלב נרגש מיד ניגש לשבת לשולחן. הבה נרימה כוס לחייכם, בירה עוטה כתוב ביניכם, בתיאבון ובל נשכח שכל המרבה לזלול הרי זה משובח. וכעת לקינוח לא צריך לנוח, לא ידענו מה תרצו אז הלכנו על בטוח, עוגת גבינה מצובת דודי גינה והקצפת מיוחדת במינה, מוס שוקולד לפתן פירות גלידת לוחמניות, עכשיו ברוב מתוק צבעים אז זה הזמן לשתות. שוב לשתות ולאכול, כל המרבה מרבה לזלול, הרי זה משובח. פתאום עייף כל כך. כדאי שניגש לעניין, מרת בונה. כן, כן. התחיל לרדת שלג, זה טוב מאוד, טוב מאוד. אם מישהו עוקב אחריכם, הוא לא ימצא את העקבות. מר בונה. מה קרה למר טומנוס? סיפור עצוב, באמת, סיפור עצוב. נו! המשטרה החשאית פשוט באה ולקחה אותו. שמעתי איזה מאיזה עורב שראה הכל. לאן לקחו אותו? לבית של המכשפה. אנחנו חייבים להציל אותו, הכל קרה באשמתי. לא! אם תיכנסי למקום הזה, אין סיכוי שתצאי בחיים. הפאון הציל את אחותי מר בונה. אנחנו לא יכולים להפקיר אותו ולתת למכשפה להפוך אותו לפסל. זה חסר טעם.
לא נוכל להציל אותו לבד. אבל עכשיו, כשאסלן בדרך... או, כן, ספר לנו. ספר לנו עליו, על אסלן. מי זה אסלן? אסלן? מה? אתם לא יודעים? אסלן הוא המלך. הוא האריה, הוא השליט של היער כולו, אבל הוא לא מבקר כאן לעתים קרובות, אתם מבינים? הוא לא היה כאן אפילו פעם אחת מאז שאני נולדתי. אפילו אבא שלי לא זכה לראות אותו. אבל השמועה אומרת שהוא חזר, שהוא בנניה ממש עכשיו. הוא ידאג להעמיד את המחשפה הלבנה במקומה. אסלן ילדים, לא אתם, הוא שיציל את מרטומנוס. היא לא תהפוך גם אותו לאבן? שתהיה לי בריא, בן של אדם, כמה תמים מצדך. אם יש מישהו שיכול לעמוד מול אסלן בלי שירדו לו הברכיים, הוא חייב להיות אמיץ מאוד. או טיפש מאוד. אני כבר לא יכול לחכות, אני רוצה לפגוש אותו. זאת הדרך, בן של אדם. וזה יקרה בקרוב מאוד. עליכם לפגוש את אסלן ליד שולחן האבן. איפה זה? במורד הנהר, מסע של כמה ימים מכאן, אני אוביל אתכם לשם. אבל מה יהיה על מרטומנוס? הדרך המהירה ביותר להציל אותו היא לפגוש את אסלן בהקדם האפשרי. למה? ישנה נבואה עתיקה שקובעת שכאשר שני בני אדם ושתי בנות חווה, זה אתם, חברים, ישבו על ארבעת כיסאות המלוכה של טירת קייר פרוול, ימי שלטונה של המחשפה הלבנה, יבואו אל קיצם. אם היא הייתה יודעת שארבעתכם כאן בנרניה, לא הייתי בונה על חזרה הביתה. אם היא הייתה יודעת שארבעתכם כאן אצלי, כנראה לא הייתי בונה בכלל. איפה אדמונד? אולי הוא בחוץ. אדמונד? אדמונד? אדמונד! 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 איפה הוא? אדמונד! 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 למה הגענו אליו בכלל? פיטר, מה עושים? אולי כדאי שנתחלק לקבוצות ונחפש בכיוונים שונים. הראשון שמוצא אותו חוזר הנה מיד. אין טעם לחפש אותו. הוא בטח לא הספיק להתרחק. אנחנו יודעים לאן הוא הלך. הוא הלך לבית של המכשפה. הוא בגד בכולנו. למה אתה אומר דבר כזה? הוא כבר היה בנרניה בעבר? כן. הוא סיפר לך את מי הוא פגש? לא, הוא לא. אז תאמיני למילה של מרבונה. הוא כבר פגש את המכשפה הלבנה. והצטרף לצד שלה. אני לא רציתי להגיד קודם כלום. היות בוח שלכם וכל זה. אבל ברגע שראיתי אותו. אני לחשתי לעצמי מתחת לשפם. בוגד. היה לו מבט של אחד שכבר הצטרף למכשפה. מי שחי בנרניה מספיק שנים, מזהה אותם בקלות. מוח שלנו, גם אם הוא יתנהג כמו מפלצת. אנחנו מוכרחים לצאת לחפש אותו. לא! הדרך היחידה לעצור אותו ולעזור לו, היא להתרחק מן המכשפה כמה שיותר. למה? כל זמן שאדמונד הוא היחיד שתפסה, היא תשאיר אותו בחיים. הוא הפיתיון שבעזרתו היא תנסה ללכוד את כולכם. אין מי שיוכל לעזור לנו? רק אסלן. הוא הסיכוי היחידי שלנו. ברגע שאדמונד יגלה לה שאנחנו כאן, היא תיתן הוראה ללכוד אותנו. כך שהיא תהיה כאן בעוד... 20 דקות, פחות או יותר. את צודקת, מרת בונה. חייבים לצאת. אסור לאבד אף רגע. עוד מעלתה? היי. וואו, אריה. למה הוא לא זז? זה אריה מפסל. אז זה האריה הגדול אסלן. המכשפה הפכה גם אותו לפסל. אז כנראה שהתוכנית המעוללת שלהם לא תצא לפועל. אז איך זה להיות פסל, אסלן? מי מפחד מאסלן עכשיו? ווינק! היי, וואו, זאב. טוב, זה רק זאב מאבן. הוא לא יכול לפגוע בזבוב.
עמוד במקום זר ותגיד מי אתה. בבקשה אדוני, אני קוראים לי אדמונד. אני בן האדם שעוד מעלתה פגשה ביער לפני כמה ימים. מי אתה אדוני? אני מוגלים, מפקד המשטרה החשאית של הוד מעלתה. אז אל תשאל שאלות. רק תוכל למסור להוד מעלתה שאני כאן? אמרתי לך לא לשאול שאלות. אומר לה, בינתיים אם החיים שלך יקרים לך, עמוד כאן ואל תזוז. מעניין מה המכשפה, כלומר המלכה, תעשה לאחרים. אני לא רוצה שהיא תהפוך את כולם לפסלים, אבל אני גם מאוד רוצה קרם קרמל. אני רוצה להיות נסיך, ואז אני אוכל להחזיר לפיטר על זה שהוא קרא לי יצור דוחה. טוב, אדמונד, אסור לך לפחד. צריך לחשוב על משהו נחמד. משהו נחמד. משהו נחמד. משהו נחמד. זכית לכבוד גדול, בן של אדם. ייכנס פנימה. חביבה בה המזל של המלכה. אולי בעצם לא חביבה ולא כל כך בר מזל. רגע. ייכנס פנימה ופגוש את מלכת נרניה. רגע. לאבד אף רגע? רגע! אולי כדאי שאחזור חזרה פנימה ואביא את הנקניק ההוא? אין זמן לזה עכשיו. טוב, לא נורא. לפחות את התה לא שכחתי. ויש לנו גם סוכר וגפרורים. רגע! מה את עושה? מה את בונה? דואגת לנו לצדה לדרך. אבל מכשפה עלולה להגיע לכאן בכל רגע. לא צריך לאבד את הצפון. בואי סוזן, קחי את הסכים. שק לכל אחד. מחכה לנו מסע ארוך ומפרך, יקירתי. רגע! כשכל אחד ייקח ממני ממחתה נקייה למסע. בבקשה. או בלי ממחתות, באמת, מרת בונה, הגיע הזמן שנצא. אל תתרגש לי גם אתה, מר בונה. בבקשה, בואו נלך. אני מוכנה. רגע! אני חוששת שמכונת התפירה שלי תהיה קצת כבדה למסע. קצת הרבה? את מניחה נכון ומניחה אותה במקום. אתה לא חושבת להשתמש בה תוך כדי ריצה, נכון? לא, אני פשוט לא יכולה לשאת את המחשבה שהמכשפה תתעסק לי איתה. אולי אפילו תשבור אותה. תזדרזי, בבקשה. בסדר, קדימה, נצא לדרך. מהר, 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 מהר. אסור לאבד אף רגע. למה אתם מחכים? איך העזת לבוא לבד? לא אמרתי לך להביא איתך את האחים שלך? ענה להוד מעלתה! בבקשה, הוד מעלתך, עשיתי כל מה שאני יכול. הם כולם בבית הקטן שעל הסכר, אצל מר ומרת בונה. זה כל מה שיש לך לספר לי, בן של אדם. לא, לא עוד מעלתך. הבונה אמר שאסלן בדרך. אסלן? הם יפגשו אותו על שולחן האבן. אם אגלה שאתה משקר לי. לא, לא, בבקשה, עוד מעלתך. זה מה שמר בונה אמר. צריך להתכונן למסע. הכל כבר מוכן, הוד מעלתה. בבקשה, הוד מעלתך. אני לא הספקתי לאכול שום דבר ואני קצת רעב. אני יכול לקבל קצת... דממה! טיפש. תן ליצור האנושי אוכל ושתייה. לא כדאי שהוא יתעלף בדרך מחוסר מזון. חוכמתה של הוד מעלתה משנית רק ליופיה. יפה אמרת, מוגרין. קרם קרמל. היי. זה רק לחם יבש. מה עם הקרם קרמל שיפתח? אכול ושתה! כי מחר אתה עוד תתגעגע לסעודות כאלה. קחו את הזאבים הכי מהירים שלכם ורוצו לבית של הבונים.
תהרגו כל מה שתמצאו שם. משם תמשיכו אל שולחן האבן וחכו לי. לפקודתך תמיד, הוד מעלתה. היי, מה הוא עושה? מזמן את חבריו הזאבים, טיפש סקרן. אחד נפל ברשת. בקרוב ניפוס את כל הארבעה. את כל הארבעה. את כל הארבעה. את כל הארבעה. קדימה, תמשיכו ללכת. קדימה, לוסי. אני לא חושבת שאוכל להמשיך עוד הרבה. תכף מגיעים. אי אפשר לנוח רגע? אתה רואה? אם לא היית כל כך ממהר כשיצאנו לדרך, הייתי מביאה לכולם קריות. השחר עולה? תקשיבו. נשמע כמו המזחלת של המחשפה. או לא! מהי, לוסי? אני אלך להציץ דירות. לאן היא נוסעת? בואו החוצה, כולם! זאת לא היא! איזו מכה למחשפה! הכוח שלה הולך ומתפוקק! למה אתה מתכוון, מר בונה? אתם יודעים שבגללה שורר בנרניה חורף שנמשך לנצח! חורף בלי חג מולד! אז הנה! תראו את זה! סנטה קלאוס! חורף שנמשך לנצח, חורף בלי חג מולד. הכישוף אשר הטילה לא ישרוד לעד. בקרוב ימאס השלג וכסמה יאבד. הגיע חג המולד. וכעת לחלוקת המתנות. מרת בונה, כן? יש לי כאן מכונת תפירה חדשה ומשוכללת בשבילך. תודה רבה. אדאג להשאיר לך אותה בבית כשאעבור שם. אני מתנצלת, אדוני, אבל אני חוששת שהבית נעול. מנעולים מבריחים אף פעם לא עשו עליי רושם. ובאשר לך, מר בונה, כשתשוב הביתה, תמצא שהסכר שלך בנוי לתפארת לאחר מקצה שיפורי. תודה רבה. פיטר בנו של אדם. כאן, אדוני. הנה המתנה שלך. זהו כלי להגנה, לא צעצוע. ייתכן ותזדקק לו בקרוב מאוד. להשתמש בו בתבונה. סוזן, ביתה של חווה. הנה, זה בשבילך. בשעת סכנה, תקעי בקרן השנהב, ועזרה לא תאחר לבוא. לוסי, ביתה של חווה. בבקבוקון היהלום הזה, ישנה תמצית שנרקחה מפרחי האש, שגדלים על הרי השמש. כמה טיפות ממנו. ירפאו כל אחד שיחלה במחלה. תודה. חורף שנמשך לנצח, חורף בכלל מולד. הכישוף אשר הטילה לא ישרוד לעד. בקרוב ימאס השלג וכסמה יאבד. התכבדו בקצת פודינג שזיפים! לא, לא, לא יכולים להרשות לעצמנו לעצור. תודה וסליחה. אז חג מולד שמח לכולכם! חג מולד שמח! חג מולד שמח! חג מולד שמח לכולכם! נתראה! עצור!
מה כל זה אמור להביע? דברו אותו לאימו שאתם מעדיפים שגמד המחמד שלי יעזור לכם עם כמה הצלפות. מי ביקש עזרה ולא קיבל? מה פשר הגרגרנות הזאת, הבזבזנות הזאת? מאיפה השגתם את כל הדברים האלה? מבקשה ממך עוד מעלתך, קיבלנו אותם במתנה. ואם יורשה לנו, נשמח להרים כוסית לחיי עוד מעלתה. מתנה ממי? כן, ממי? מתנה מסנטה קלאוס. מה? הוא לא היה כאן. לא יכול להיות שהוא היה כאן. תודו ששיקרתם ואסכים לסלוח לכם גם עכשיו. הוא כן, הוא כן, הוא כן היה כאן! לא, בבקשה, אל תעשי את זה! ובאשר לך, פרעוש, זה ילמד אותך לא לבקש רחמים עבור בוגדים ומרגלים. קדימה! לדרך! קדימה, ליצן! משהו לא בסדר עוד מעלתך. אני חושב שהשלג נמס. איך יכול להיות שהשלג נמס? כאן תמיד חורף. כמובן, כמובן עוד מעלתך. כמובן שחורף. ובכל זאת, המסכנת תקועה. מה אתה יושב ומסתכל, טיפש? רד לעזור. קדימה, טיפש, קדימה. זה לא יעזור עוד מעלתך. אז נאלץ ללכת ברגל. לא נצליח להשיג אותם ברגל. תגיד, גמד! אתה העבד שלי או האדון? עשה מה שאומרים לך, קשור את הידיים של היצור האנושי מאחורי הגב ואל תרפה מן החבל. איי, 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 בבקשה, לא כל כך חזק, אני מבטיח לא לברוח. קדימה, יותר מהר, יותר מהר. שגת שלגים, עוד מעלתך. זה האביב, מה נעשה? החורף שלך הולך ונעלם, זאת עבודה של אסלן. אם מישהו יזכיר את השם הזה עוד פעם אחת, אהרוג אותו במקום. קדימה! יותר מהר! זה האביב הגיע, בלי ספק, יש לי תחושה שהמזכרת של המכשפה תתקשה להחליק בעשב הירוק. יש לי הפלט קטנה בעקב. לכולנו יש, יקירתי, קטנות, גדולות, בעקבים, בבהונות, אבל האביב הגיע, האביב הגיע. זה כבר לא רחוק. הנה, תסתכלו, שם. אני לא מאמין. שולחן האבן. Amen.
פרחים בנרניה, פליטי גן עדן, קשו גם אתם אל שולחן האבן, קדמו את אסלן, יחי מלכנו, מלכנו הרע, אריה הגדול. גש אליו. קודם אתה, מרבונה. בני אדם ובנות חווה לפני חיות. אנחנו כאן, אסלן. ברוך הבא, פיטר, בנו של אדם. ברוכות הבאות, סוזן ולוסי, בנותיה של חווה. ברוכים הבאים, בונה ובונה. אחי חן הרביעי. הוא בגד בנו והצטרף למחשפה. אסלן. זה היה קצת באשמתי, אסלן. אני כעסתי עליו, אני חושב שזה דחף אותו לעשות את זה. בבקשה, אסלן. יש משהו שנוכל לעשות כדי להציל את אדמונד. מה שצריך לעשות, יעשה. אבל זה עשוי להיות קשה משאתם חושבים. בינתיים יש להמשיך בהכנות. לבוא את בנות חווה לאוהל וטפלו בהן. בוא איתי בנו של אדם, והרא לך את הטירה בה תמלוך ביום מן הימים. הבט בנו של אדם, זוהי קיר פרבל, ובה ארבעת כיסאות המלוכה. על אחד מהם תשב אתה כמלך. אני מראה אותה לך כי אתה בכור ועתיד להיות בחיר המלכים. זאת סוזן! היא תוקעת בקרן השינה! אחותך בסכנה! סכנה! סוזן! אחורה כולכם! פנו דרך לנסיך! אחריו כולכם, עקבו אחריו, מיצו את המחשפה, הצילו את בן האדם הרביעי. סר פיטר, שכחת לנקות את החרב שלך. מעלתך, הם כבר בטח הגיעו לשולחן האבן. בואי נשמור אותו אצלנו, את האסיר, בתור קלף מיקוח. כן, כדי שיוכלו להציל אותו. אם ככה, אז כדאי שניגש מיד לעניין עצמו. אני מעדיפה לעשות את זה על שולחן האבן. זה המקום הראוי, שם זה נעשה מאז ומעולם. כבר שנים שלא... אשמח לחדש את המסורת. בבקשה, עוד מעלתך, תני לחזור לעולם שלי. בבקשה, עוד מעלתך, תני לחזור הביתה. אין לך בית. ראיתי אותם עוד מעלתך. הם כולם שם, ליד שולחן האבן, איתו. הם הרגו את המפקד שלי, מוגרים. התחבאתי בין השיחים וראיתי הכל. בן של אדם הרג אותו. רוצו, תברחו מפה מהר! אף אחד לא זז! קרא הנה מהר לכל בני הברית הקרה, ופגוש אותי כאן מהר ככל האפשר. קרא לאנשי הזאב! קרא לרוחות העצים שלצידנו! קרא לשדים! למסיקים! ולאוכלי האדם! יוצאים למלחמה! צא לדרך מהר! לי יש עניין קטן לסיים כאן בפרטיות. שולחן אין לנו, אבל לאור הנסיבות המקום הזה יספיק בהחלט.
אכן את הקורבן. תכין את הקורבן. לא. בבקשה, עוד מעלתך, תני לחזור לעולם שלי. אני מבטיח לא לחזור יותר לנרניה. לא! תן לו שישכב. תן לו קצת יין. שתה את זה לאט לאט. תכף הכל יהיה בסדר. תפסתם את המחשפה? אתם רוצים לומר לי שהיא ברחה? היי, מה זה שם? סתם פטריה. תרימו אותו בזהירות. לקחו אותו אל שולחן האבן. הכל בסדר, חצי פטריה. הם הלכו. מה את מתכוונת לעשות עוד מעלתך? לערוך ביקור קצר. ביקור? סר פיטר! סוזן, לוסי! הנה אחיכם. אין צורך לדבר איתו על מה שהיה. מצטער, פיטר. אני מצטער, סוזן. אני מצטער, לוסי. זה בסדר. טוב לראות אותך. אדוני, שליח מטעם האויב מבקש לשוחח איתך. שיגש הנה. מה בפיך בן האדמה? מלכת נרניה וקיסרית האיים האבודים מבקשת חסינות זמנית לדיון בסוגיה שאמורה להטריד אותך לא פחות מאשר את עוד מעלתה. עוד מעלתה? באמת? איך היא לא מתביישת? מה בונה? אמור לגבירתך שאני מבטיח שלא יונה לה כל רע, בתנאי שהיא תשאיר את מטה הקסמים שלה מאחור, ליד האלון הגדול. ליד האלון הגדול. מוסכם. מה אם היא תהפוך את כל החיות לאבן? יהיה בסדר. תשמחי על אסלן. הנה היא מגיעה. גדולה מהחיים ומכוערת מהמוות. יש לך בוגד במחנה, אסלן. הבגידה שלו לא הייתה בך. שכחת את הכישוף הקדום? נניח ששכחתי. אני בטוחה שאתה מכיר היטב את הכישוף שהטיל הקיסר שמעבר לים על נרניה בראשית הימים. אתה יודע היטב שעל כל בגידה יש לי זכות להרוג. כל בוגד שייך לי על פי חוק. הייצור האנושי הזה שלי. הדם שלו שייך לי. בואי ונסי לקחת אותו. טיפש. האדון שלך יודע היטב שאם לא אקבל את הדם שמגיע לי על פי חוק, נרניה כולה תחרב בסערה של אש ומים. זאת האמת. אני לא מכחיש. אסלן, אין משהו שאנחנו יכולים לעשות נגד הכישוף הקדום? לפעול נגד הכישוף של הקיסר? אחורה כולכם! אני רוצה לשוחח עם המכשפה ביחידות. אדמונד, מה עושים? הכל יהיה בסדר, לוסי. אסלן יעשה כל מה שאפשר. אפילו אסלן לא יכול לפעול נגד הכישוף הקדום.
כולכם יכולים לחזור. העניין סודר. היא ויתרה על התביעה לקבל את דמו של אחיכם. איך ידע שתקיים את ההבטחה שלך? זה לא זמן לחגיגות! עליכם להסתלק מהמקום הזה מיד! הלילה נקים מחנה למרגלות הגבעה שבמורד הנהר. סר פיטר! ברגע שהיא תסיים את ענייניה על הגבעה הזאת, המכשפה ובני בריתה יחזרו אל הטירה שלה ויתכוננו למצור. אני מאמין שתוכל לערוב לה ביער ולחסום לה את הדרך. מה שלא יהיה, תציב את הכוח העיקרי של הצבא שלך בלב יער, שיהיו מוכנים למתקפה ברגע שהמרדף יתחיל. אבל אתה הרי תהיה איתנו שם, אסלן. את זה אני לא יכול להבטיח לך. מה אם היא תתקוף הלילה, במורד הנהר? לא. היא לא תתקוף הלילה. למרות שזאת בהחלט חשיבה של מפקד חכם. עכשיו בוא, סר פיטר. נצטרף לשאר ונאכל כולנו ארוחת ערב. שעת ישנה. סוזן, יש לי תחושה מוזרה. יש לי תחושה שמשהו רע עומד לקרות. גם לי. זה קשור לאסלן. מתנהג כל כך מוזר מאז הפגישה שלו עם המכשפה. כן. לוסי, למה הוא רמז שהוא לא יהיה איתנו בזמן הקרב? את חושבת שמתכוון לעזוב הלילה ולהשאיר אותנו לבד? לא יודעת. אני חיפשתי אותו בכל המחנה, לא הצלחתי למצוא אותו. ילדות, ילדות, למה אתן עוקבות אחריי? אנחנו לא מצליחות להירדם. בבקשה, תרשה לנו לבוא איתך. לא משנה לאן אתה הולך. האמת, אני אשמח לחברה הלילה. אתן יכולות לבוא. בתנאי שאתן מבטיחות להניח לי כשיבקש לי כן. מרגיש טוב? אתה חולה? לא. אני עצוב ובודד. הניחו את הידיים שלכן אל הרעמה שלי. אני רוצה להרגיש שאתם כאן. יופי. נלך יחד. ילדות! התחבאו בשיח ההוא! ומה שלא יהיה אסור שיראו אתכם! יהיו שלום! חג הלילה, חגיגה של סבל, סביב גופו הגנו את החדר, סביב השולחן עמדו בואו לראות את הקורבן מלך החיות. גלחו אותו קודם. בשמיים מחייך ירח ולא עדר אסלן הקרח, סביב השולחן ריקדו זמן להנות על השולחן מלך החיות. תראו, אחרי
אחרי הכל הוא בסך הכל חתול גדול. הדבר הזה פחדתם כל כך? עד הלילה לא ידענו מהו. פשע נשמות! עצור לו את הפה! מפלצות! פחדנים! אפילו עכשיו הם מפחדים ממנו! הקורבן מוכן בעת לזבח, היפרד יפה וחצון לטבח, סביב השולחן לימדו בואו לראות, נשימתכם יצאו כי בהרות, עכשיו תגידי מי ניצח, טיפש. באמת חשבת שככה תוכל להציל את בן האנוש הבוגדני? עכשיו יהרוג אותך במקומו כפי שסיכמנו, והכישוף הקדום יכובד. אבל אחרי שתמות, מה ימנע ממני להרוג גם אותו? תבין, מסרת לי את נרניה לעולמים, ויתרת על החיים שלך ואת שלו לא הצלחת להציל. ועם הידיעה הזאת, התפרד בייאוש מן העולם. Hiroshi, Sakage, Rita, Hashi, Harada, Akage, Shinta, Harada, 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 בואו אחריי ונשלים את המשימה. לא ייקח לנו הרבה זמן למחוץ את בני האנוש העלובים ואת הבוגדים. עכשיו, כשהטיפש הגדול, החתול הגדול, מת. תתפוס מכאן, תמשיכי. קדימה, בואי נתיר את החבלים. הקשרים חזקים מדי, אנחנו לא נצליח. הידיים שלי קפואות. כן, גם לי. תראי, שם, קיר פרבל. איזו טירה יפה. מה זה? מה זה? מי עשה את זה? זה עוד קסם? כן! זה עוד קסם! אסלן? אתה לא מת? אני לא מת. כבר לא. אתה רוח רפאים? אני נראה לכם כמו רוח רפאים? אתה אמיתי? אתה אמיתי, אסלן? אסלן. אבל מה כל זה אומר? המכשפה אמנם מכירה את הכישוף הקדום, אבל קיים כישוף קדום עוד יותר.
כישוב מימי התוהו ובוהו שלפני ראשית הזמנים. קדום יותר וחזק יותר. כישוף הקובע שכאשר קורבן מרצון שמעולם לא ביצע מעשה בגידה מקריב את עצמו במקום בוגד, המוות יפעל פעולה הפוכה. ועכשיו ילדות, מה עכשיו? אני מרגיש שהכוחות שלי חוזרים אליי. קדימה בנות, נסו לתפוס אותי. תהיה לכם ברירה אלא לרכוב עליי, על גבו של האריה. ועכשיו ילדות, אני מרגיש שאני עומד לשאוג. אני במקומכן הייתי סותם אוזניים. אריה שרה, ביתה של המחשפה. עכשיו ילדות, תחזיקו חזק, עצבו עיניים, אנחנו עומדים לנחות אצלה בחצר. העבודה שלנו עוד לא הסתיימה. אם אנחנו רוצים להביס את המכשפה, אנחנו חייבים למצוא אותה מיד. אני מקווה שאנחנו יכולים להצטרף. כמובן, בעלי חוש הריח המפותח יובילו יחד איתי, ויחד נאתר את המכשפה ובני בריתה. מוכנים? אחריי! יא! יא! יא!
שברת את בתי הקסמים שלי! פיטר! כדאי שתיכנע, ילד! תיכנעי את בעצמך! אין לך סיכוי! אין לך קסמים! יש לי את אסלן! אין יותר קסם מזה! יש לי את אסלן! אין יותר קסם מזה! המכשפה הלבנה מתה! עבודה מצוינת! הכל בזכות אדמונד אסלן. המכשפה הפכה חיילים לפסלים על ימין ועל שמאל. כמעט הובסנו. אבל אז אדמונד הניף את החרב שלו ושבר את מטה הקסמים שלה. אבל היא פצעה אותו אנושות. איפה הוא? הוא כאן, הגיבור המסכן שלנו. לוסי! מהר, שיקוי הפלא שלך! אדמונד. ישנם פצועים נוספים. רק רגע, אסלן, בבקשה. בת חווה, גם אחרים נמצאים בסכנת מוות. אני מצטערת. לוסי, הפצועים האלה זקוקים לשיקול שלך. אני באה. כולם יחלימו. ומחר, ארבעתכם תשבו על כיסאות המלוכה בקיר פרוול. קיר פרוול. יחי המלך פיטר! יחי המלכה סוזן! יחי המלך אדמונד! יחי המלכה לוסי! פעם מלך בנרניה, תמיד מלך בנרניה. פעם מלכה בנרניה, תמיד מלכה בנרניה. שאו את התואר בכבוד, בני אדם. שאו את התואר בכבוד, בנות חווה. ויום אחר ייעלם. אתם יודעים, קשה מאוד לאלף אריה. שני המלכים ושתי המלכות מלכו בנרניה שנים ארוכות. הייתה זו מלכות מופת, שנים של אושר ושגשוג. הם חיו באושר גדול. ואם הם אי פעם נזכרו בחיים שהיו להם בעולם שלכם, היה זה כאילו נזכרים בחלום. עד שיום אחד.
אחיי ורעיי, מה רואות עיניי? דומני כי זהו עץ ברזל שבראשו מנורה. מנורה זו מעוררת בי זיכרון מוזר, כאילו ראיתיה בחלום, או בחלום שבתוך חלום. בשם רעמת האריה, גם בי עולה זיכרון שכזה. גם בי? ויותר מכך שהניקים נעבור לידה, חיינו ישתנו ללא הכר ונצא להרפתקאות נפלאות. תחושה זו מפעמת גם בליבי. גם בליבי? בוערת בי תאווה אדירה לגלות מה פשר הדבר. אז בשם אסלן, הבה נצא יחד להרפתקה זו שזימן לנו הגורל. אחריי מלאכים, מבעד לענפים האלה, מבעד לפנס הרחוב הזה, מבעד לעצים האלה, מבעד למילי הפרווה האלה. מבעד למילי הפרווה? והחוצה. החוצה! החוצה! הועילו בטובכם להתלוות אליי למטה, מבלי לגעת בפיתוחי העץ אם אפשר. ניגש כולנו אל המטבח העתיק לשתות כוסה. חזרנו! אנחנו מוכרחים לספר לפרופסור. לא, בואו נשמור את זה בסוד. לוסי, אנחנו צריכים לספר לו. אנחנו מוכרחים לספר לו. השארנו ארבעה ממילי הפרווה שלו בנניה. הכל התחיל כשנכנסתי לתוך ארון הבגדים, והגעתי לארץ מושלגת בשם נרניה, ופגשתי שם דפאון בשם טומנוס. והייתה שם מכשפה איומה. והאריה הנפלא ביותר שראית בחייך. והיו לנו קרבות. ומבצעי הצלה. ואני התנהגתי כמו טיפש. אבל אסלן הציל אותנו. וגדלנו להיות מלאכים ומלכות בוגרים בנרניה. ואז מצאנו את עצמנו שוב בחדר הריק, וחזרנו להיות ילדים. בבקשה, אל תגיד לנו לא להיות טיפשים ולא לספר סיפורים. הכל אמת. אני מאמין לכם. אבל אני לא חושב שיהיה חכם לנסות להיכנס חזרה לארון הבגדים כדי להחזיר את המעילים. בדרך הזאת אתם לא תגיעו לנרניה. למעשה, אל תנסו לחזור לשם בכלל. זה פשוט יקרה מעצמו. ואל תדברו על זה יותר מדי, אפילו ביניכם. ואל תזכירו את זה בפני אף אחד. אלא אם כן אתם בטוחים שהיו לו הרפתקאות דומות. אבל איך נדע? אל תדאג. אתם תדעו. אומרים שדברים כאלה אפשר לראות בעיניים. צריך פשוט להתבונן. אנחנו באמת נגיע יום אחד לנרניה? כן, כמובן. פעם מלך בנרניה, תמיד מלך בנרניה. פעם מלכה בנרניה, תמיד מלכה בנרניה. הריעו יחד למלך פיטר, תחי גבירתנו, סוזן המלכה. יחי סר אדמונד, מושיע נרניה, אחבו בפני לוסי קידה ארוכה. יחיו באושר.